Και φάσε στο ομίλ. Είναι, δεν είναι ομίλ. Τι εγώ είσαι ο φίλο, εφέ. Είναι, είναι, είναι χαντάς, χαντάς. Σας πω, εγώ κατάν σήκατε. Και εγώ είμαι κατάν, κατάν. אני אתחיל להסביר מי שירצה לשמוע דרכנו ואת הילד לואי, אתם זוכרים, אותו הבן של משפחת גולדשמיט, שנהרג בתאונה. אבל ב-1982, הנכד של הקיסר, בא במיוחד לבקר בחיפה. אני אספר על הכל.